אחי, אולי הם מכירים. תן ב... פחד ובעלי חיים. תסתכלו ילדים, זה אבא, תופס כוכב הים. זה וידאו. ירדן היה... נכון שגמיר זה מפריס פרסה, אבל זה... ירדן היה מבסוט. אבל הוא לא היה נוגע. תשמע, אני רואה דבר כזה במים, אני מתחלט. אתה לא תוכל ללכת פה, אמיר. תשאיר את זה בחוץ. מה, אתה כפכפים?